העניין. השאלה של הכוזרי הייתה, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מבקש בשר, לחם ויין? זוכרים או לא? איך יכול להיות שהוא מבקש בשר, קורבנות, לחם, לחם הפנים, יין על המזבח? איך יכול להיות? בסוכות הוא רוצה גם מים. איך יכול להיות? תסביר לי את זה. אז החבר מסביר לו דבר מאוד עמוק. הוא אומר לו, אתה לא הבנת. הבקשה היא לא חס ושלום להקדש ברוך הוא, שהוא לא צריך חס ושלום, לא בשר ולא לחם ולא יין וגם לא מים, אלא הוא רוצה שאנחנו ניצור את התנאים שמאפשרים לעניין האלוקי לחול. משל, למה הדבר דומה? בזה למדנו בפעם הקודמת, וכך בוא נקרא רק פעם את המשל, בסדר? דף סמכה, יש לכם את המשל? כך לך? כי אחרת אני צריך להתאמץ. וכך לך כמשל לעניין האלוקי, כמשל לעניין האלוקי, את הנפש המדברת, השוכנת בגוף טבעי בעמי. זאת אומרת, מה הוא רוצה להגיד לו? הוא רוצה שיש פלא באדם. מהו הפלא שבאדם? נשמה חלק אלוקה ממעל, היא מתחברת לגוף שהוא בהמי. הכוונה חומרי. עכשיו, מה הוא רוצה להגיד לו? החיבור הזה שהוא פלא, רופא כל בשר הוא מפליא לעשות, הוא דורש תנאים. וכשלא מקפידים על התנאים, נהיים חולים. קצת כוח פה וקצת כוח שם וקצת מאמץ פה וקצת מאמץ שם. בסדר, ברוך השם. אז הוא אומר, אתה מבין שלא הנשמה צריכה אוכל ולא הנשמה צריכה לשתות ולא היא צריכה חום, אלא הנשמה אומרת, אני מסכימה להיות מחוברת לגוף כשיהיו לגוף התנאים המתאימים. מי קבע? מי שברא. בסדר? ברור? וכך לך כמשל לעניין האלוקי את הנפש המדברת. הנפש המדברת כמובן זה נפש חיה. זה הכוונה, הנשמה של האדם השוכנת בגוף טבעי בעמי. גוף כזה, לאחר שנשתוו כוחותיו הטבעיים, וכוונה שהכל, כל הכוחות באיזון, בסדר? נשתוו כוחותיו הטבעיים, הכוונה שכל הכוחות נמצאים באיזון, וסודרו כוחותיו הנפשיים, זה לא רק דברים חומריים, אלא גם עניינים נפשיים, כוחות הנפש, כוחות הנפש, כמו שהרמב״ם מדבר עליהם, הכוחות הרגשיים, הכוחות החושים, גם כן זה חלק מזה, שכמובן אם אדם רואה דברים מאוד מבהילים, למשל פחד גדול, זה משתק לו את המחשבה כידוע. אז הוא אומר, אחרי שהכל יסתדר, לאחר שנשתרו כוחותיו הטבעיים וסודרו כוחותיו הנפשיים הראשיים והמשועבדים להם, טוב, זה עניין הרפואה, סידור אשר הכינו לקראת מצב שלמעלה ממצב הבהמות. שימו לב, מעניין מאוד. כלומר, הסדר שנדרש לאדם כדי שהנפש תהיה שוכנת בו ומתחברת אליו ומתפקדת לפי רצונו, כשאדם מסדר את כל מה שצריך כמו שצריך, אוטומטית הגוף שלו הוא כבר לא בהמי. חידוש. הבנתם? חידוש. כי גם בהמה היא צריכה תנאים, נכון? נכון או לא?
יש לך תנאים, בשביל זה יש חופי בהמות. אבל הרמב״ם, עם מה הוא לא הסכים? הוא לא הסכים להגיד שגוף האדם זה כגוף בהמה. יש לו, על זה הוא מוחה, הוא אומר לא נכון, והוא רופא. אז מותר לו להגיד שהוא לא מסכים. הוא אומר, זה לא נכון. אז זה מה שאומר רבי יהודה לוי פה, שגם היה רופא. הוא אומר, הוא היה לפני הרבה. הוא אומר, כשכל הכוחות שנדרשים ונצחחים, כדי שהנפש המדברת תופיע, כל הכוחות האלה מסודרים, מדויקים, אז הגוף הוא כבר במעלה, למעלה ממעלת הבהמה. למעלה מגוף הבהמה. ואז זה מאפשר את החיבור עם הנפש המדברת. אז פה זה המותר האדם מן הבהמה? בדיוק. של קהלת. משהו, זה נקודה מאוד חשובה מה שאמרנו עכשיו. כי בזמן הרמב״ם אמרו אין שום הבדל. למה אתה צריך ללמוד על גוף אדם? תלמד על גוף בהמה. אז הוא אומר לא. אומר הרמב״ם, זה לא נכון. זה לא באמת על, זה לא סופר בהמה. זה לא סופר בהמה. זה סטנדרט אחר. והסטנדרט הזה, יש לו דרישות משלו, שלא צריך לבהמה. בהמה יכולה עכשיו להסתובב בחוץ ערומה, זה בסדר. נכון? למה? כי היא פחות רגישה. למה היא פחות רגישה? כי הנפש שצריכה לשכון בבהמה, היא לא במעלה של הנפש שצריכה לשכון באדם. הבנתם? זה חשוב מאוד להבין את זה, רבותם. כי יש תפיסה בעולם שאין הבדל בין אדם לבהמה. זה מה שהם חוזים היום, עם הוויגן הזה. ברור, ברור. ברור. בדיוק. שיעבוד הזה. מה עושים עם השתלות מבהמה? יש היום פיתוחים די מהפכנים שאפשר לעשות השתלות, אפילו מלב. זאת אומרת, עושים ניסיונות כאלה. כן. לא ניסיונות, יש טיפולים כל יום. מה? זה לא ניסויים, ניסיונות, זה טיפולים. משהו אחר, אבל בסדר, יש. זה הולך להיות מהפכה. אז מיכאל שואל שאלה, הוא אומר, אם זה שונה, איך ייתכן שאני יכול לקחת חלק מבהמה? לא איך ייתכן, איך עושים, מה ההלכה אומרת? אם הרמב״ם הוא מתנגד לזה, הוא מתנגד לזה. לא, אני שואל, איך ייתכן, התכוונתי לומר, איך זה עובד? איך זה פועל, איך זה מצליח, איזה התכוונתי. כן. לא אני אומר את זה. לא אתה. בסדר, אוקיי. אנחנו מסכימים, אני גם יודע קצת מה קורה לפני. בסדר. אז אתה שואל שאלה יפה מאוד. אז התשובה היא כזאת. יש כלל בחיים. מה מתבטל למה? הבנת? זאת אומרת, העיקר זה האדם. עכשיו, אני יכול להביא לך דוגמאות נוספות, בסדר? אני לוקח דברים מן הצומח, וזה פועל על האדם כתרופה. איך ייתכן? זה עולם הצומח, וזה עולם האדם. איך ייתכן? נכון שזה פחות דרמטי מהשתלה. אז אני אגיד לך למה זה ייתכן. מי נברא אחרון? האדם. מה זה, למה זה כל כך חשוב שהתורה מספרת לי במעשה בראשית שהאדם נברא אחרון? כדי להגיד שהאדם כלל את כל מה שקדם לו. אני עכשיו אומר לכם סוד במעשה בראשית. זה לא ברוך הוא ברא ביום הראשון זה, ביום השני זה, מה הקשר? אין קשר. יום שלישי זה, מה הקשר? אין קשר. כאילו אתה מניח על השולחן יחידות נפרדות. יש, אתם יודעים שהרב קוק כותב שהיהדות יכולה להסתדר עם התיאוריה של האבולוציה. יש אנשים רק שומעים את המילה אבולוציה, הם מקבלים על המקום אלרגיה. חמורה מאוד. יש גם בדץ, ש...
ששלל את הכשרות לפפסיקולה, כי היו עשו פרסומות שהיה רמז לאבולוציה. בקיצור, הבנתם? אז הרב קוק אומר שברוך, באופן, הוא מדבר כמובן על ההבנה הרוחנית, כי הרי כל מדע, יש פילוסופיה של אותו מדע. איינשטיין, רבותיי, זה לא רק פיזיקה. זה לא רק פיזיקה. ראיתי עכשיו לא מזמן מכתב שהרב קוק כתב כשאיינשטיין הגיע לארץ. איך, איזה מכתב יפה הוא כתב לו. הוא אמר, אני מצפה להיפגש איתך. והם נפגשו. הבעיה שהם יכלו, הוא היה כל כך, פה איינשטיין, כולם חטפו אותו, אז לא יכלו לדבר לבד, רק חצי שעה. הרב קוק כותב שמה שאיינשטיין גיבש, התיאוריה שלו, זה נמצא כבר בספרים הקדמוניים שלו. והוא אומר אפילו שם, לא יודע, הוא קרא הכל, ידע הכל, לא יודע. אז הוא אומר, זה כתוב בספר הזה. יש ספר אחד שנקרא ספר הברית. ואומר הרב קוק, שהתיאוריה של איינשטיין, שהיא נכונה, היא כתובה בספר הברית, ספר הקדמונים, המקובלים. אז מה, למה אנחנו אומרים את זה? כי אנחנו צריכים להבין, הסיפור הזה של האבולוציה, בעומק העניין הוא נכון. מה הכוונה? שמה שהתורה מספרת לנו על מעשה בראשית, זה לא מכני, זה התפתחותי, זה אבולוציוני. טוב, צריך לדבר הרבה, זה ייקח את יותר מאשר הזמן של השיעור. הכוונה שכל הזמן, למה זה חשוב לדעת את זה? כדי לענות לשאלה הנכונה של מיכאל. כי האדם בסוף הוא ההתפתחות הכי משוכללת של הגילוי של המחשבה האלוקית. אז הוא כולל את כל המדרגות הקודמות. לכן כל מדרגה קודמת כלולה במדרגת האדם. ולכן האדם לא ידחה דבר ששייך למדרגה הפחות גבוהה ממנו, בתנאי אחד, שעושים את זה בצורה נכונה. ואתה, זאת אומרת, אם אתה בא ואתה אומר, מצאתי משהו בבעלי חיים שיכול להיות בלוע במציאות האדם. גם בזה יש שניים. בסדר גמור, בסדר גמור. איך יכול להיות? כי האדם הוא ההתפתחות האחרונה שכוללת את כל הדרגות הקודמות. אבל בזה יש תנאים. כן, כדי לעשות השאלה, אתה לא יכול להתחיל לקחת לב של ג'ירפה ולהגיד, טוב, בוא ניקח את הלב של הג'ירפה ונשתיל את זה באדם. זה לא עובד. צריך לב מסוים, בתנאים מסוימים, עם טיפולים מסוימים. אבל זה נכון, זה עובד. בסדר? זה עובד, זה קורה. זאת אומרת, לא עושים הפוך. לא. זה מה שהוא מתכוון. לא. לא לוקחים משהו מהאדם ולאדם. לא. זה משהו יתכוון. זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. אני רוצה לדעת, על העניין הזה. הסתכלתי בחתול אחד, יום אחד, ככה. איך החתול הוא מכסה את יציאתו, וילד הוא לא עושה את זה. זאת אומרת, יש משהו יותר משוכלל אצל החתול. ראיתי חתול שמישהו נתן לו משהו בזמן. חתול לאכול. ראיתי ככה, רואה את כל האבא. כן, כן. והחתול אכל, והבן אדם היה ככה, ופתאום החתול קם על הרגליים ככה, ועשה לו את זה ככה. אבל הילד הוא ילד, הייתי ככה, מום, ככה. וואי, טוב, אז השאלה שלך היא יפה מאוד. אבל איך זה קורה? איך זה קורה? כי האדם, זה קשור בדיוק למה שאמרנו קודם. האדם
כשהוא נולד, הוא עובר את כל התחנות. ומה אומרים? פתאום פסיכולוג בא ואומר, רבותיי, שלום עליכם. ואומר פסיכולוג, רבותיי, לא לדלג על כלום. וואי, אז ילד שלך לא זחל? הוא לא הלך על ארבע? וואי, וואי, אנחנו צריכים לעשות לו טיפול, ששמעתי שיש טיפול פסיכולוגי, שאומרים לבן אדם ללכת על ארבע. למה? אומרים, אתה כשהיית ילד, אתה לא הלכת על ארבע. אומרים שזה ילד שיהיה לו קשה לקבל סמכות. שיהיה לו קשה לקבל סמכות. עכשיו, למה זה ככה? כי הקדוש ברוך הוא עשה שהאדם יעבור את כל החוויות של ההתפתחות. עכשיו, התינוק, לפני שהוא הגיע לדרגה הזאת, הוא פחות מחתול. אבל הפוטנציאל שלו זה להיות גאון. אבל בהתפתחות שלו, הוא יהיה בהתחלה פחות מחתול. וההוכחה שהחתול, לא כל דבר שתיתן לו לאכול הוא יאכל. תינוק, כל מה שהוא רואה שם בפה. הלו, זה מפתחות. לא מעניין אותו. למה? כי אין לו עדיין את החלק שמאפשר לו להבחן. אז אם כן, העיקרון אומר שהאדם הוא כולל את הכל. ויש לו סדר התפתחותי שלאט לאט אתה רואה אותו זוחל, אחר כך מתחיל לעלות על... בסוף הוא היחיד שעומד על שתיים. נכון? זה התשובה. כל זה למדנו את כל הדברים האלה. כי אומר לנו בעצם רבי יהודה הלוי, תבין שכל מה שאנחנו לומדים על הקורבנות, וזה אין סוף ללמוד על הקורבנות, כל הפרטים וכל העניינים, ומתי מקריבים קורבן כזה, ואיפה שמים את החלקים, ומי אוכל, איפה שופכים את הדם וכו', זה יצירת תנאים שמאפשרים לעניין האלוקי לחול. תגיד, איפה שומר דבר כזה? תסתכל על האדם. אתה רואה, רק אם אתה תיצור את כל התנאים, תהיה שוכנת בו הנפש המדברת. זה אותו דבר. למה? כי העולם הוא אדם גדול. מה הכוונה? זהו, זה הסוד. זאת אומרת, אני יכול עכשיו להסתכל על העולם כאילו שמדובר על אדם גדול. וגם העולם צריך תנאים. וכשלא נוצרים את כל התנאים, אז אתה רואה מחלות עולמיות. המחלות העולמיות זה לא, אני לא מתכוון רק לזה שפתאום הרבה שפעת. מחלות עולמיות. בקנה מידה עולמי יש אי איזון, חוסר איזון, יש בעיות, יש סיבוכים, דברים לא מסתדרים, אין הרמוניה, אנשים נלחמים, רבים וכו'. זה כי אין, זה חוכמה שעוד הרבה הרבה יש ללמוד עליה. יותר מתקדמים בהבנת התנאים שמאפשרים לגוף האדם לקלוט את הנפש המדברת. אבל מי בקי בתנאים שצריכים להיות בעולם כדי שיקלוט את הנוכחות האלוקית? מי בקי בזה? רק בני ישראל. רק תורה. בסדר עולמי רק תורה. כי מציון תצא תורה. לאן? לעולם. ודבר השם מירושלים. לאן? לעולם. כדי לדעת מה התנאים. ויום אחד נראה עולם מסודר, מתוקן, הכל בהרמוניה, אין מחלות עולמיות. מה קרה? כי היו פה חכמים בסנהדרין, ישבו ואמרו, רבותיי, היום כולם מתפללים את הפרק הזה בתהילים. למה? אנחנו יודעים. אנחנו יודעים. דוד המלך, הוא נתן לנו את הסוד הזה. היום
נקריב קורבנות. מה שלמה המלך? תסתכלו, שלמה המלך, הוא מביא 1,000 עולות. הוא בונה את בית המקדש, ובית המקדש לא היה כמו המשכן. היו דברים שלא היו במשכן. איך אתה עושה דבר כזה? סמכו עליו. הוא היה נביא. שלמה. כן. כן, כן. תסתכל, תראה, היו בבית המקדש של שלמה המלך 10 מנורות. ופרות זהב. פרות זהב ש... כן, פרות זהב. קרובים ב... פרות זהב. פרה. פרה? פרה. פירות. איזה פירות? פירות מזהב. עגלים אתה מתכוון? עגלים. עגלים? שתמכו ב... הבנתי, הבנתי. פרים, לא פרות. פרים. פרים שלקחו והיו הרגליים של הים. כן. והים הזה, מה זה היה? מקווה. זה היה מקווה. כן. זה היה דבר ענק. ואיך הוא בנה אותו? איך הוא בנה אותו? זהב. על פי העיקרון של פי. פי אר. פאי. פאי אר. פאי אר 2. תבדקו את המידות שלו, ותבדקו. שם נמצא הסוד היווני, מצאנו פי אר 2. בסדר, כל הכבוד. תפתחו ספר מלכים. וואי, ספר מלכים. גנבו לנו. כן, אתם גנבתם. בקיצור, חברים, שלמה המלך ידע סדר העולם. והוא לא עשה את זה רק בגלל עצמו. הוא רצה כבר לתקן את כל העולם. רק זה היה מוקדם מדי. זה נדחה רק בכמה אלפי שנים, זה בסדר. כן, מי רצה לשאול משהו? כן. לגבי השתלות שמיכל דיבר עליו, כבר בגמרא כתוב שאם יש מגפה אצל חזירים, אז בני אדם צריכים לדאוג. כי כאילו מבחינה אנטומית, זה שני היוצרים האלה... כן, ולכן לוקחים היום להשתלה לב של חזיר. כן, טוב, חזיר עתיד לחזור. כל זה למדנו, רבותיי, כדי להבין מה שאומר לנו רבי יהודה לוי, במשל, וכך לך כמשל, העניין האלוקי, את הנפש המדברת, השוכנת בגוף טבעי בעמי, גוף כזה, לאחר שנשתוו כוחותיו הטבעיים וסודרו כוחותיו הנפשיים, הראשיים והמשועבדים להם, סידור אשר הכינו לקראת מצב שלמעלה ממצב הבאמות, נעשה ראוי לשכון בו השכל כמלך. עכשיו, סידרת את הכל, הארמון מוכן, הארמון מוכן, מי נכנס? המלך. המלך. מי זה המלך? השכל. השכל. הבנת? כלומר, כל יום למה אנחנו דואגים? לנקות את הארמון, נכון? צריך לנקות אותו, שפשף אותו, בסדר, נקות, מסדר לו הכל, מקשטים יפה את הארמון. הכל, צריך לדאוג לארמון. ארמון זה אדם. גוף האדם. וכוחות הנפש שלו. שואלים, הכל מוכן? כן. פיתחו שערים, פותחים את השערים, כבוד המלך מגיע. המלך נכנס. נעשה ראוי לשכון בו השכל כמלך. לאור אותו. עכשיו, מי קובע עכשיו מה שיקרה? המלך. אז המלך נותן הוראות לאור אותו ולהדריכו ולהיות עמו כל עוד יתמיד הסדר ההוא. הרוויח הגוף שעכשיו המלך לוקח פיקוד ואומר לו, רבותיי, ייכנס לפה שר האוצר. שר האוצר נכנס. וכאשר ייפרע הסדר, אבל אם הסדר חס ושלום מתקלקל, ייפרד השכל ממנו. זאת אומרת, אני לארמון כזה לא נכנס. למה? נראה לכם ארמון מתאים? אתם יודעים מה? אני יכול לבוא רק שהכל, הכל מסודר. למה? אין לי זמן לבזבז.
אני רוצה שהארמון, הכל יהיה מסודר, כל השרים יושבים, מחכים לי, מוכנים, אני נותן הוראות, והכל מתחיל לעבוד. הוא מגיע, רואים, לא גמרו לנקות, לא גמרו להכין את האוכל, השולחן לא ערוך. הוא אומר, מה זה פה? אני הולך. זה מה שמפסיד, הגוף. השכל זה הנפש? כן. אז הנפש המדברת. כן. זה בלשון, זה בימי הביניים. והנה הכסיל, סובר, כי השכל זקוק. אז עכשיו מי שלא לומד, מי שלא מבין, מה הוא חושב? כי הוא חושב שהשכל זקוק למאכל ולמשקה ולריחות נעימים. מה הוא חושב? השכל לא בא אם אין אוכל ואין איזה. למה אתה צריך? תגיד לי, אתה חושב שהוא זה בשבילו? לא! המלך לא! זה לא, זה ארמון! לא בשבילו. הועיל והוא רואה את השכל מתמיד. כל עוד אלה מתמידים. ונפחד מהיפרדה. מה הכסיל חושב? הוא אומר, אני רואה שכשהכל מסודר, השכל מופיע. כשהדברים לא מסודרים, השכל לא מופיע. סימן שהשכל צריך אוכל. לא הבנת כלום. המלך, יש לו מקום אחר בכלל. אבל השבט בארמון, הוא צריך שהארמון יהיה מסודר. זה לא מצד מצידו. הוא, יש לו עוד בית, יש לו זה. רק הוא לא מופיע פה. הבנתם? מה הבלבול של הכסיל? הוא חושב שהשכל צריך אוכל. השכל צריך פרחים. השכל צריך שמישהו... לא, הוא לא צריך את זה. אלא מה? אומר, אם הארמון מסודר, אני בא. עכשיו, הוא, הכסיל, רואה שהבעתליה, זה בזה תלוי. אז הוא חושב שזה בשביל השכל. זה לא בשביל השכל. השכל הוא קיים מצד עצמו. למה? כי הנפש המדברת של האדם, פסיק, נשמה, היא קיימת מצד עצמו. רק היא אומרת, אין בעיה. לא מסדרים לי פה ארמון. אני חוזרת למעלה. מה זה סדר המון בשבית המקדש, נביאים, יין ובשר? מה זה הסדר הזה? איך זה סדר? כי זה סדר עולמי. למה צריך אוכל? אוכל בבית, לא אוכל בבית השם. לא, לא. כי אוכל בבית זה אוכל פרטי שלו. שאלה טובה. למה אני צריך בבית המקדש את הסדר הזה, הארמון הזה? כי המטרה האמיתית של בית המקדש, כי ביתי, בית תפילה, יקרא לכל העמים. אומרת, הקורבנות בשביל העמים, לא בשביל אלה. זאת אומרת שהקורבנות היא בשביל כל העולם. בסדר, כולל אותנו. לא, לא, לא רק בשבילה. אנחנו מתחילים. כי אנחנו הפקידים שמנהלים את העולם. כהן גדול, הוא כשהוא מתפלל ביום הכיפורים, הוא מתפלל על שלום העולם. אבל אתם יודעים שמצאו בגניזה הקהירית תפילה, שמעת על זה חכם שמואל? מצאו בתפילה, בגניזה הקהירית, תפילה על שלום העולם. נוסח התפילה על שלום העולם. אפשר למצוא את זה בטח. מי אומר את זה? מה? מי אומר את התפילה? אלה שחקרו. כן, לא, מי אומר את התפילה? אני גדול. מה? מי, אני לא יודע מי היה אומר את זה. אני לא יודע, אפשר לבדוק. לא, אבל יכול להיות שהיו אומרים את זה, הייתה תקופה שאמרו את זה בכל קהילות ישראל. זאת אומרת, אנחנו אחראים על מה שקורה בעולם. לא האום. לא האום. האום הוא אחראי על הבלגן שבעולם. הוא אחראי על הבלגן שבעולם. ועם ישראל על מה הוא אחראי? על לתקן את הבלגן שבעולם. זה
אני אספר לכם סיפור אמיתי שאני שמעתי. ראש הממשלה, עכשיו של עכשיו, בקדנציות הקודמות שלו, זה היה ביום הלוויה של שמעון פרס. עכשיו, באו כאן כמעט כל מנהיגי העולם פה. לפני ראש השנה. אבל כולם, באותו יום, בסדר? שבאו לפה, רצו להיפגש עם, עם המנהיג. אז עכשיו זה היה קשה מאוד, כי באו לפה המון אנשים, וביקשו להיפגש גם אותו. אז שמעתי אותו, שמספר שאחד מן המנהיגים, אני חושב שמישהו מנהיג מאפריקה, כן? עשו מרתון של פגישות עם מנהיגי העולם, עם ראש הממשלה. מרתון, עד כניסת השבת. כי זה רוצה להיפגש, רוצה לדבר זה. אז אני חושב, שמעתי אותו שהוא סיפר, שאחד מן המנהיגים, אני חושב, של אפריקה, הוא אמר לו ככה, הוא סיפר את זה בעצמו, אז אני שמעתי את זה. אז הוא סיפר ככה, הוא נכנס אליו, הוא אומר לו, תשמע, מזל שאתם פה. אז הוא חייך, הוא אמר לו, למה? הוא אמר לו, לא, אנחנו עושים את הבעיות ואתם פותרים אותן. ככה הוא אמר לו. הוא אומר, אנחנו יוצרים את הבעיות ואתם פותרים אותן. זאת אומרת, בית המקדש זה בעצם מעבדה לסדר העולמי הכללי. לא מכירים את כל הסודות. אני לא יכול להגיד לך למה כשמקריבים את התמיד של שחר בעולם, זה כי הופעת הנוכחות האלוקית בעולם, זה לא, טוב, באתי לבקר, מה שלומכם, איך אתם מרגישים היום, יופי, נחמד שקיבלתם אותי. פחות נוכחות של השם בעולם, בלגן אטומי. לא השתמשתי במילה אטומי סתם. בלגן אטומי. מדברים על זה עכשיו. יותר נוכחות של השם בעולם? לאט. עכשיו, הקדוש ברוך הוא, יש פועלים. איפה זה כתוב? במסכת אבות. מה, לא שמעתם? המלאכה מרובה. מרובה. בעל הבית דוחק. הזמן קצר. והפועלים עצלים. והפועלים עצלים. מה זה פועלים עצלים? עצלים לפי גודל המלאכה. ולכן בית המקדש 24 שעות כל הזמן. אש תמיד על המזבח, לא תכבה. תוקד בו. מנורה דולקת כל הלילה. הבנתם? כל הזמן, מה קורה שם? סדר עולמי. כדי להבין איך כל דבר משפיע על כל דבר בעולם, טוב, אדוני, א', אתה צריך להבין על מה שקורה בעולם. אתה מבין מה שקורה בעולם? לא. מה יכול להיות הקשר של זה עם זה? פעם לא ידעו. היום כל הזמן לומדים, חוקרים, השפעה של סין על פה ועל שם וזה, ולמה סין לא היום משתוללת עם הקורונה שלה, כי היא לא רוצה לקחת את החיסונים של אמריקאים וזה. טוב, בסדר. אתה צריך להבין מה קורה בעולם, זה ראשון. דבר שני, אתה צריך להבין את כל הסודות של מה שנעשה בית המקדש. זה באמת דומה לרפואה. זה באמת דומה לרפואה. אתה מבין? אז והפועלים, כל מי שעובד בבית המקדש, כהנים, זכירים, עניינים, לוויים, סיפורים, מה זה, אתה שומע, כהן גדול וזה, מה קרה? זה זה. אז איך הוא מסביר בסוף, שנבין למה יש לחם ובשר בבית המקדש? בסופו של דבר, נעים. מה לא גמר, לא גמר. לא גמר. לא, נעים. זה יצירת התנאים. הבנת? כמו יצירת התנאים של גוף האדם כדי לקלוט את הנפש המדברת. אז צריך שבעולם יהיו תנאים. עכשיו, זה לא רק בבית המקדש. הסדרים האלה
הם כוללים לא רק בית המקדש. כן, הם כוללים מה שיהודים עושים בכל מקום. עם ישראל הוא המרכז, הוא הלב. הוא יגיד את זה, הוא הלב. אז עכשיו, איך הלב עובד? כל דבר שקשור לבריאות, לב. בסדר? אתה מבין, אתה בראשון, עושים לך, כגה, מה קרה? אחר כך נדבר איתך. זאת אומרת, לב. אז זה בית המקדש. הבית המקדש זה הלב של הלב. ירושלים זה הלב. בית המקדש זה הלב של הלב. וארץ ישראל היא הלב. אז זה הלב של הלב של הלב. אז הכל משפיע. מה שקורה פה בארץ זה לא משפיע? מה אנחנו יודעים? אנחנו מבינים את הדברים האלה. אנחנו, אם נהיה מודעים, כל אחד יגיד, וואו, וואו, תראה מה, איך זה משפיע. מה, ברור משפיע. הנביאים, אני לא יודע אם שמתם לב, יש להם נבואות על אומות העולם. לא רק על ישראל. יש להם נבואות על אומות העולם, על מצרים. השלושה פשעי מואב על ארבע. זאת אומרת, הרואה, הנביאים אומרים, אני יכול להגיד לכם מה יהיה איתכם. מה אתם קשורים אליי? אז זאת אומרת, הגורל שלכם תלוי בנו. לכן יש ביטוי באנגלית, תיקון עולם. כן, באנגלית. כן, משתמשים באנגלית, תקשיב את אובמה וכולם. פשוט, ורק תיקון עולם. תיקון עולם. באנגלית, כמו מזל טוב. לא, הם אומרים מזל טוב באנגלית. כן. תיקון עולם. אבל רק שוכחים. שלום, ככה זה? רק שוכחים את ההמשך במלכות שדה. בקרב יהודים מסוימים, לא? לא. זה לא דבר אמריקאי. אובמה כמה פעמים שבא שלו. זה לא ידוע במרכה לי, זה ידוע במסגרת שהיהודים מתקדמים. לא, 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 זה לא נכון. משרד החוץ משתמשים במושג הזה, תיקון עולם. איזה משרד החוץ? משרד החוץ הישראלי. בסדר. בכל המקומות בעולם. זה לא אמריקה. מדברים על תיקון עולם. הוא מאשר את זה. מדברים על תיקון עולם, והם מבינים שאנחנו באמת המתקנים. המתקנים. טוב, בוא נגמור את לקרוא את הפסקה. והנה הכסיל סובר כי השכל זקוק למאכל ולמשקה ולריחות נעימים, הועיל והוא רואה את השכל מתמיד כל עוד אלה מתמידים ונפחד בהיפרדם. אולם הדבר אינו כן, כי העניין האלוקי גומל טוב לכל ורוצה בטוב לכל, וביות אחד הדברים מסודר ומוכן לקבל את הנהגתו. אם הארמון יהיה מוכן, אין העניין האלוקי מונע אותה ממנו, ואינו פוסק מהשפיע עליו, אור וחוכמה ודעת. אך בהיפסד הסדר הנכון, אין הדבר ההוא מקבל את האור ההוא, והוא עצמו הולך לאיבוד. כלומר, באותו רגע שהגוף, כמו במשל, הגוף, אין לו את הסדר הנכון, זה לא רק שבגלל המצב הזה הוא לא מקבל את ההופעה של הסדר. כי אם המלך לא נמצא, בשביל מה ארמון? אז הוא חבר. הבנתם י' בטבת? הבנתם או לא? האויבים לא היו צריכים להחריב את בית המקדש. בית המקדש היה חרב כבר כשהם באו. כי באותו רגע שהעניין האלוקי לא מופיע, זה בניין. זה מה שאמרו למי שהחריב את המקדש. אמרו לו, קמח תחון תחנת. הבנתם? אדם לוקח קמח, שם ברחיים, והוא תוכן, תוכן, רבותיי, תראה, תחנתי. מסתכלים עליו, צוחקים עליו. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, קמח תחון תחנת. את קמח היה תחון כבר. אתה הרחבת את בית המקדש. הוא היה חרב. אין אף אחד פה כבר שומר. אז זה מה שהוא אומר. ואם הגוף לא יהיה
עם כל התנאים המתאימים, כן? ולא, אך בהיפסד הסדר הנכון, אין הדבר הוא מקבל את האור ההוא, והוא עצמו הולך לאיבוד. אולם העניין האלוקי, נעלה הוא מי שטיפול בו לאות, או יקרה הוא הפסד. אבל מה שחרב, זה החלק המקבל, זה רק הכלי, אבל הדבר עצמו עולה למעלה, שכינה מחכה למעלה, ולכן אומרת הגמרא מסכת תענית, יש ירושלים של מעלה, ולא ייכנס לירושלים של מעלה עד שייכנס לירושלים של מטה. זאת אומרת, מה אתה חושב, שבזמן שאין פה בית המקדש אין בית המקדש? יש. הגמרא מספרת אפילו מה קורה שם, מי הכהן הגדול. אתם יודעים מי הכהן הגדול או לא? לא, לא יודעים? יש כהן גדול למעלה בבית המקדש שמקריב קורבנות, מיכאל. ככה כתוב. כן, מה חשבתם? טוב, קיבלת.